ברוכים הבאים לחצר הג'ירפות המרושתות בספארי. כאן מאחוריי נמצאת דניסה עם כל המשפחה שלה. ממש בעוד רגע נלך להכיל אותם ולשמוע כמה סיפורים מעניינים על הג'ירפות שלנו. אז בואו קודם כל נכיר את הג'ירפות שנמצאות כאן אצלנו בספארי. כאן בחצר הג'ירפות ישנן 5 ג'ירפות. דניסה, 3 הבנות שלה, דניאלה, דקלה ודיאנה, ודדי דדון, הבן של דקלה, שהוא גם הנכד של דניסה. דניסה היא הג'ירפה הכי מבוגרת בספארי, והיא אחת מהג'ירפות הכי מבוגרות בעולם. היא הייתה בת 30, כשהגיע יום ההולדת שלה, הגיעה לספארי קונדיטור שהכין לה עוגה מיוחדת מתערובת עם בננות, פירות וירקות טעימים. כמו שאתם רואים, הן מאוד מאוד אוהבות לאכול עלים טריים, במקרה הזה, עלים של שינוס. בבקשה. כדי שהג'ירפות לא יקבלו סתם את האוכל שלהן ולא יצטרכו להתאמץ עבורו, המטפלים תולים להם את המזון לגובה. כך הן צריכות להשתמש ביותר שרירי צוואר, למתוח את הצוואר שלהם, להוציא חזק את הלשון ולהתאמץ כדי לאכול. החוקרים גילו שככל שהג'ירפות מתאמצות יותר ומאמצות יותר את הלשון שלהם, כך הן מפרישות יותר רוק, וכך בעצם מערכת העיכול שלהם עובדת יותר טוב. הג'ירפה היא בעל החיים הגבוה ביותר בעולם, יש לה צוואר מאוד מאוד ארוך. אולי זה יפתיע אתכם, אבל יש לה 7 חוליות בצוואר, ממש כמו מספר החוליות בצוואר שלנו. עגל הג'ירפה נולד בגובה של 1.80 מטר. הלשון של הג'ירפה יכולה להגיע לאורך של 50 סנטימטרים. תודה שהייתם איתנו כאן בחצר הג'ירפות של הספארי. עשינו לכם הרבה מאוד סרטונים יפים ומעניינים עם תנובה, אתם מוזמנים לצפות ולשתף.